שלום, שמי יעקב אדיה אנושי, מייסד תודעת האחד, בית ספר להתפתחות תודעתית. כשפנינו לראש כדיגיטל ולרון לוגסי, היינו בשאיפה להפוך את תודעת האחד למשהו מקצועי יותר, נגיש יותר. רצינו להגיע לקהל חדש ולשנות את הנראות שלנו במרחב הדיגיטלי. עם זאת, רצינו גם לשמר את הייחודיות והערכים שלנו ולא להתמסחר יותר על המידה. רון והצוות שלו לא יחזבו. הם הקדישו את עצמם במרץ ובהתלהבות וברגישות לצרכנו. היום, אחרי עבודה עם רון וראש כהפקות, תודעת האחד נמצאת במקום אחר לגמרי. הרבה יותר מתקדם, הרבה יותר נגיש, נראה הרבה יותר טוב, וכל זאת בזכות עבודה נפלאה שרון והצוות שלו עשו. אני ממליץ באופן אישי על רון לוגסי, שייתן ממש את הלב בעבודה שלו ועל ראש כהפקות. תודה.